שלום לכולם, כאן ליאו מ-XDR Game. אז כן, תראו את הסקין החדש של רוי. כן, ליאו, מה קורה? יאללה, יאללה, בואו נתחיל בפרק. כן. טוב, בואו נספר לכם, ליאו, ספר להם איפה יש לנו את הדברים. כן, אני הלכתי למערה שלנו שם, את המערה פעם קודמת. מפעם קודמת נראה לי, כן. כן. אז המשכתי לחקור אותה, מצאתי 7 דיימונד. מצאת 4 ככה ו... כן, כן, לקחתי אותה עם הפורנצ'ן. פורטן. וקצת, תראה גם שהפיקקסים מבוזבזים. כן. ותראה להם איך יצאה חוות סנור. בוא נראה להם איך יצאה. כן, בדיוק, שכחתי. ומי שראה עד סוף הפרק, הצלחתי לעשות את זה, כי זה היה בגלל הביום. זה הייצוג של ליאור, תראו. ואתמול מישהו כתב לנו שטענו. איך קוראים לזה? שלא הייתי בביום נכון, אבל בטח הוא לא ראה עד הסוף את הפרק. אז ככה עושים. וזה מגיע לכם. כן, וקצת שמנו קצת סנור. תראה להם את הרדסטון? תראה להם את הרדסטון. דקה, בוא נלך אחורה. נשבור כאן. בינתיים רואה לך תביא את שתי הפיקקסים. אבל ליאור המוני כזה לא רצה שאני אהיה פרק קודם. טוב, איזה פיקקסים להביא? להביא את הפיקקסים. אני רוצה, אני שם את ה... מהייצור. אנחנו לוחצים שם וזה... זה דוחף אותו. אלינו ואז הוא מוציא שם סנור. זה מכונה קלה, יש הרבה מדריכים עליה ביוטיוב. אני מתקן את זה עם האנדוויל, את הפיקקסים, זוכר שהם נרסו? מתקן אותם. בסדר. ותגידו לנו איך יצא האינטרו, תכתבו לנו על האינטרו איך יצא. כן, העליתי אותו ולא כתבו הרבה. וגם ההגרלה, אתם לא כתבתם על ההגרלה. טוב, אני בן... אני מתקן את הפיקקסים, טוב? בסדר. אז כן, גם מצאנו מיינשפט, ששכחתי להגיד. שלחתי במערה שם, מצאתי מיינשפט, ואז עליתי למעלה, ואז סימנתי את המקום. אז אולי אני אלך לחקור אותו עכשיו. אני אקח איתנו דברים, את זה אני אשים פה. מה אני מסתובב עם זה בכלל? למה לתקן זה לוקח אקספי? למה לא? תמיד לוקח. אז מה אני אעשה? אני לא יכול לתקן את הפיקרסים. יש לי 17 אקספי, תפי. אז כך תשפר, כך תתקן, אני זורק לך את הדברים, תראה מה אתה רוצה. תתקן את הפיקקס אושר. לא הכי חשוב. פורצ'ן, די גדול להגיד אושר. אני, מה אתה רוצה? אני לעברית. אתה תשנה כבר את זה. אני רגיל, התרגלתי. שיט, זה יותר מדי. אולי זה בסדר. תעשה את הפורצ'ן. לא אפשר, אצלם אני לא יכולה, אין לי מספיק אקספי. אז בוא נחזור עליהם שיהיה לנו עוד אקספי. טוב, נחזור עליכם שנראה למטה למטה קצת ונהרוג את הזומבי ויהיה לנו אקספי. חזרנו לכם, אז יאללה בוא נמשיך. אני ואורך עלינו למעלה, ועכשיו בוא נתקן את זה. רואי, שפר לו פיקקס חדש. לשפר פיקקס, לא חרב. לא, תשפר פיקקס. אם אתה רוצה... לא, פיקקס. יש לך פיקקס להביא לי? אני אשפר את זה, טוב? מתקן את זה. רוצה שאני אשפר פיקקס מדיימונד? מה אתה אומר? לא, עזוב, זה יותר מדי יקר. אוף, מה אני שם את זה פה? טוב, אני מכין לי פיקקס. אז בינתיים לך תתקן, תיקנת? כן, תיקנתי. על הכי גבוה? כן. יפה, טוב, יאללה, אני אשפר. בוא נראה מה יצא לי, אני אגיד לך, אני אביא לך את הפיקקס שתראה להם. דקה, אני הכנתי. מה רציתי עוד? אני זוכר שרציתי משהו. הלוואי סיליק טאץ'. יואו! מה יצא? פורטן ו... לא זוכר בדיוק. כן, פורצ'ן ועוד משהו, כך תראה. טוב, תשתמש בו תמיד. לקחת אותו איתי כאילו? כן, תחפור בו תמיד. ומשהו דלד, אני לא זוכר בדיוק איך קוראים לו. תחפור איתו תמיד, לא אכפת לי, יש לנו מלא פורצ'ן. בוא. בוא נלך לישון ואז יודעים מה? רואי, רוצה שנגיע לשם ואז... כן, ונחזור אליכם. טוב, אז שנייה נשען. ונכין גם כלים אולי, כלים אין. נראה לי זה הולך להיות פרק ארוך, אני לא בטוח. טוב, נגיע אליכם ונחזור. אז חזרנו אליכם, יאללה רואי, בוא נרד למטה. כן, כאן שימנתי את זה ככה, שנראה את זה יותר טוב. כן, וזה מיינשפט, מי שלא יודע. כן. אוי. למה יש כאן עדיין את הקאבלסטון שחפרתי? כי אולי סגרתי את השרת מהר. אז עדיין לא הפסיק, נו, טוב, לא נורא. למה יש כאן את זה? שלילה זו. אני יודע, רואי. בוא תחפור כאן, כי אין לי פורצ'ן, שכחתי להביא. קח את זה. לא, תחפור עם זה תמיד. אם אני זה משהו, אני אגיד לך.
לא נראה לי אנחנו צריכים קול הרבה, כי כשאני חפרתי עליי הבאתי מלא קול. הנה תראו, מצאנו את זה. אני מצאתי. בוא נביא לי רייס, או ריילס, איך שאומרים את זה. טוב אני אביא, אבל אני בלאג. אני אביא. יותר מדי, מהר הפיקפק שלי. אולי נחזור אליהם עוד מעט, כי אני קצת בלאג. לא, אני בטח מדבר איתם, אתה תסדר את הלאג שלך. אבל צריך לצאת מהסקייפ בשביל זה. מה אני אגיד לך? איך יש לך עדיין לאגים? כן, אני לא רואה אפילו מה אנחנו עושים בקושי. טוב נו, אנחנו חוזרים, מצטער שאנחנו תמיד עוצרים וחוזרים, אז טוב נחזור עוד שנייה. חזרתי. רואי מה תבוא, הוא יסדר את הלאגים שלו שנייה ואז הוא יבוא. אני מת... אוי, למה? עכשיו לי יש לאגים. יופי. אז אני אדבר איתכם על כמה דברים ואז נמשיך. רציתי לומר עוד פעם, שכחתי. נו. כן, אז בזמן האחרון אני קצת מעלה בכל מיני עיצובים שלי לאתר, לא לאתר, לערוץ שלנו, ו... רציתי לעשות כזה, ראש, עובדת לכל מהראש, שנייה. תנו להיזכר. כן, אז אם אתם רוצים שאני אעצב לכם או משהו, אז זה עולה כסף, כן, אבל אני כבר התחלתי נו, לעשות עיצובים של ציורים. נגיד שסקינים מכל מיני ילדים מוכרים והכל מכל מיני כאלה. אז כן, אז מי שרוצה שידבר איתי ושאני מעצב למישהו, אז שייתן לי קרדיט, כי אני רוצה קרדיט שיכירו אותי יותר ואז יפנו אליי יותר אנשים. אז טוב, אני אחזור עד שרועי יבוא. אז יאללה בא לי בינתיים. חזרנו אליכם? כן, רועי. טוב יאללה ליאור, לאן נלך? שנייה, עכשיו יש לי להגים, לא לך. אוקיי, בסדר, אז יאללה בוא לפה. בוא נעשה את זה מהר לפני שיתחיל להיות לי לאגים. לא כאן. תגיד לאן. אתה רוצה אולי נתפצל וזהו? טוב בוא נתפצל. לא, אבל... לא, תביא נחפור את הכל. טוב, בוא נתחפור. רק חפרת, הבאת לי לאגים. אנחנו לא צריכים הרבה כל. אתה רוצה שנפסיק לחפור כל? בסדר. כולנו אנחנו גם יכולים להביא... הנה, מצאתי איירון. כולי אנחנו גם יכולים להביא בלי צילום. טוב, בסדר. יש עוד איירון, אבל עזוב, אין לי כוח. עזוב. איפה אתה? תביא מלא, רק איירון נראה לי. איפה אתה? פה. איפה זה פה? עלי, כאילו אני יודע איפה זה. מה אין אתה? אתה לא רואה את השם שלי? אני שומע ספיידרס. אוי, ספיידר, אוי, אני מורל. מצאתי גולד. אני מורל, אני מת. עזרה, רואי בול. איפה אתה? אני לא יודע איפה אתה. אני רואה פה גולד ואני ראיתי את השם שלך, אבל אני לא יודע איך להגיע אליך. פאק יו. אני לא פוגע בו. מה אין אתה? בוא, יש כאן ספיידר. כן. זו, תן לי לראות בו. חץ בקשת, אני מפספסן. פגעתי. שם עוד אחד. הרקתי. תתקדם למעלה, תשים שם לפידים או משהו. תחסם אותי אחר הזה, חסמתי לפידים. עוד, יש שם עוד. אני מת. הרג אותך, נו. פאק. אולי נחזור אליהם, כשאתה תגיע. טוב, אנחנו צריכים הרבה היום, אבל אני אחזור שאני אגיע לשם. חזרנו. אני פה. רואי, למה סזן אתה פה? יש שם דברים שם. אני לא רואה אותך. אתה לא רואה אותי? לא, אני לא רואה אותך. אולי תצא מהסרט כאן. לא, אני רואה אותך עכשיו. זו, הם באים. What the fuck? אני אביא לך את הדברים שלך, דקה. סגרתי שם, כך. תביא. איך אתה כזה, מוציא את הראש. וונטרפלש לא, קח את זה. קח אייקון, קח את זה. קח את הביצים, קח את זה. הביצים שלי. מה היה לך עוד? מאיפה יש כאן את הביצים האלה? מה, אני אביא לך קצת אוכל. מה זה, אין לך שירן בטן? גם לי אין, להביא לך. אין לך להביא לי. מאיפה יש כאן, איפה יש לי את הביצים האלה? מאיפה יש לך אותם? השגתי אותם בדרך שבאתי לכאן. הנה הנה השריון שלך, פה למטה. חוץ למטה, בוא. איפה? כאן. אחלה. בטעות. היה לי לאג. אהבת אותי. אני נשים שם לפידים למעלה. אני חולה, לא, אני חולה. עזור לי ליאור. אני מת. אין לי חרב. תסגור את המקום הזה, הם באים אליי, הם הורגים אותי.
דקה, דקה, תן לעלות למעלה. וואו, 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 לא, לא, לא. חיים אחד. אז, תחבא, לך תחבא. אני כבר אתפוס, אני ארוג אותה. שים לפיד, שמת שם לפידים? או שאין לך לפידים? לפידים, לפידים. שמתי לי כאן לפידים, איפה הם? למה הם לא כאן? יש כאן, שמת רק אחד. חטפתי קול. לא נראה לי נרוס את הספאונר הזה. אה, וחברים, אני עוד פעם מזכיר. למי שיש גיימפליי שלו, שישלח לנו. אנחנו צריכים גיימפליי, אנחנו רוצים לעשות קומנטרי. יש כאן עוד כאלה. תראה, הנה זה ספיידר רגיל. טוב, אני למעלה, בטוח, בטוח פה. אך, אך, הורגים אותך. יו, בתור נעצר לי הצילום, פאק. בסדר, אז. יש לי קצת חיים ליאור, אני עומד למות. רק ירדתי מפה וזהו. יש כאן גם ספיידר, בוא בוא תשבור ותעזור לי. איפה אתה? תשבור לך, אתה יודע איפה שהדירט. הנה. יש לי לאגים. איפה, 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 מה זה? חכה, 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 בוא נעצור שיהיה לי קצת חיים, בוא לפה. יש כאן זומבי, יש כאן זומבי, דקה, תן להרוג אותו. נראה לי יש כאן עוד מוב ספאונר. מה זה מהרוג אותי? שיט, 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 יש כאן עוד אחד. לוקח ריילס. אני לא רוצה למות עוד פעם. בוא, בוא לפה, בוא לפה, אני לוקח ריילס. ריילס. חכה, חייבים ש... אל תעבור כאן, אל תעבור כאן. למה? אל תעבור כאן, שם יש ספיידרס. אוי, זה ירד לי המחלה. אז תחסום אותם, תחסום אותם. חכה שיהיה לי החיים ואני ואתה נצא אליהם. כאן? כך כך, יש לי יותר מדי כאלה. אחד היה שלי, אני זוכר. כל הדברים שאני צריך עליי, אני מוכן, הבגדים שלי הולכים לשבר עוד מעט. יש כאן קריפר, תהרוג אותו, אני בלאג. איפה? איפה לאן שהסתכלתי? נו, אני בלאג, תהרוג אותו כבר. הנה הוא. מה זה? איך שם כזה הרבה? אוי, קיל יו. מן. יש כאן לבה, בוא נלך לשם. רוצה? אוי, זה מזל. בוא, יש כאן לבה, בוא נלך לכאן. לא, אבל יש כאן את הספיידרס, אני לא רוצה לחזור ולמות. עשיתי לפידים ואני אלך משם. למה שברת לי? איפה יש ספיידר, נו? מה זה? איזה אורך זה? מה זה? כמה? איי איי! לא לא! לא שתיים! שתיים! פאק פאק! אני מת! אני מת! אני מת! אני מת! אני מת! אני בלאג! אני מת! אני מת! אני מת! אני לא מת! בינתיים! לא לא! אני מת! אני מת! לא! קח את הריילס! יואו! בסדר! שנייה! זה לא ליפול! יש כאן חור! זה לא ליפול! בסדר! תדאג! אוי, כמה לבה! פאקינג אסם! יש כאן הרבה רייז, לא לקחת. שיט, נפלתי! לא נפלתי! נראה לי כבר לא יש את הגרועות. אני מקווה. בוא נראה אם יש כאן באמצע. עושים לפיד. בסדר, אנחנו נחזור לכאן, נכין אולי איך קוראים לך הרד זה? מה זה, מה זה? יו! מה? מה הוא עושה? כמה קול, מה זה? באמת? מה זה קול? בואו נראה למטה, אתה בא? איפה אתה? פה, לידך. אני בלאג, אני נופל. הנה אתה. בוא. וואי, לא. זהו. חכה שנייה. תגע, איפה כל הקבזון שלי? אוקיי. אורי, מה אני אעשה? למה יש לי לאגים? אוי, מלא. גם לי יש טונה לאגים. אין לי טונה, אבל יש לי קצת. אבל לא דנו, בדקנו את המיינשפט בקושי. לא, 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 נחזור לכאן אחר כך. הנה, יש כאן את המפל הזה, בוא נרד בו. הבאת מים? לא, שיט. אז אני צריך להכין את הנור. נפלתי לו.
לא, אתה לא תמות, אז כנראה. נראה לי עכשיו מבלוק אחד, אם יש בלוק אחד של מים אתה לא מת. נראה לי זה יעשו את זה חדש. יואו, אדון קריפר, מה אתה עושה פה? מי הזמין אותך למסיבה? רואי, הזמנת אותו ולא אמרת לי. אוי, לא, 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 מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי? לא ככה. אוי, לא, לא, מה אתה עושה? יפה. לא, איך הוא לא הרג אותך, מה זה? אה? קשת, קיבלתי קשת. לא הכנת לי חרב, ואמרתי לך להכין לי. מתי? כשהיינו בבית. לא הכנתי, שכחתי. בוא נעשה לנו כאן איזשהו משהו קטן. יש לי עץ, יש לי מספיק עץ לקרפטין טייבל. אולי יש כמה עץ יש לך? הנה, יש לי. יש לי עוד שתי עץ. מספיק ל... גם לי שתיים, גם לי שתיים. ככה לא, אל תבזבז. ביזזתי. למה? רציתי להכין קרפטין טייבל. שיט. שאני אעלה מעלה להביא עץ. אה, יש לך כבר קרפטין טייבל, פה למטה. כן, הכנתי. אז תכין גם זה. תכין תנור. כן, נזכר. קח קול. עבר לי מה, חשבתי שרנתי קרפטין לשני. קח עצים, קח איירון, דרקתי לך. בסדר. תכין דליל גם. כן, זה מה שאני רציתי. טוב. אז בוא נראה מה יש לנו כאן בינתיים. יש לנו קצת גולד. גולד דלק. ראיתם את הסקין הסקסי שלי? מי חינך? ליאו. היית אומר אתה, למה ליאו? אני פה לידך. לא לידך. כאילו, הבנת. למה יש כאן גול? קול. יש לי קצת לאגי. יש לי מספיק להכין בקט בינתיים. שיורה עליך או משהו? כן, מישהו יורה עליי ואני ליד הלבה. אני נופל, זהו, נהיה לי מתתי. לא, לא, לא מתת. אתה לאגי. אין. וואי, הלבה עשה לי לאגי, אם לא, תשים כבר מים. איך תכין לך בינתיים חרב? הכנת לי? לך תכין. מה זה, אני עושה הכל? מה זה החרא הזה? אני איתו לאגי, מה אתה רוצה שאני אעשה? בסדר, תתעצבן עליי, מה יש לך? אתה מתעצבן עליי כאילו אתה אגיד אתה אמר לי שאני לא עושה כלום, מה אני אעשה שיש לי לאגים? טוב, סליחה. דרכת להכין חרב. באת לי לעשות כאן את המים, מה אתה רוצה ממני? מקווה שנמצא דיימונד. לא נמצא, יואו, אולי אני אהבתי אותו. אוקיי. בוא קח, בוא קח קצת. מה? בוא תכין, אין לי מקלות. קח את האיירון בינתיים. בסדר, שנייה אני בא. היי, לאגים. גם לי יש. חרב אתה רצית? כן, חרב. אוקיי, כך. היינו צריכים להביא הרבה ריילס. ככה. אתה יודע, נביא פעם אחרת. בלי צילום, לא חייב לצלם את זה. סתם מושך זמן מאז. מי ששואל, אנחנו לא הולכים לגיהנום, אז כי אנחנו רוצים שיהיה לנו עוד דברים בשביל ללכת לשם. כן, אנחנו לא רוצים סתם. מישהו יורה עליי. מי התעסק עם רואי? מי? אוי, אתה מלא חצים. אני בואים אותך להגיע. צריך לתקן לך את המחשב, רואי. צריך לקנות מחשב חדש. יהיה וזהו. פגעתי בו. אני מת, לי אורנו תהרוג אותו כבר. במי? אני, נו מהר. מה, שם זומבי. הוא רק אותי, נשאר לי שלוש חיים ככה, אני למדתי. הרגת אותו. כן, והרגתי את הסקלטון גם. יו, שומע אותך בלאגים. אנחנו לא מקצועיים. לא שומע אותך טוב, בואי, חכה כמה שניות ואז. לא שומע אותך.
טוב, נו, אני אעצור את הסרטון, רועי יסיים, יסיים את הלק שלו, ואז נחזור. בסדר, אז רועי יוצא עכשיו מהסרבר, הוא ימשיך איתנו פעם אחרת. כן. אז אני אצלם לבד. למרות שרציתי לצלם איתו היום. אבל לא נורא. המשכתי טיפה פה, היה כאן איירון. לקחתי אותו. בסדר, ככה. לא, אני אשים את זה כאן. טוב, נראה לי נלך לחזור למיינשפט. אני רואה שהמיינשפט, אז נלך אליו. יש קצת רייז. בפרק הבא נבנה את הבית החדש שרצינו גם. זהו. סיפור, לפיד. ככה. אוקיי. מה זה? מה זה? בקט אוכל. בוא נוציא את זה, נביא את זה. נוציא את זה, נביא את זה. נוציא את... לא, את זה לא רוצה. את זה לא צריך. טוב, נו, נשאיר את זה כאן. טוב, אז אני אזכור שזה כאן. ונמשיך. אוקיי. קח קצת את... מה יש לי בזמן האחרון? קח את הריילס ונמשיך. לא, לא! פאק! למה זה קורה לי תמיד? אני כזה ילד פייל. מי ששואל, מה? חשבתי שיש לי יותר. או, באמת. מה, מה יש כאן? מה זה? לא. לא נכון. עוד אחד. פאק. שיט. טוב, נראה לי זה הולך לקרוא, נראה לי קראו לפרק הזה פייל 2. באמת. טוב, אני אחזור לשם, אני אחוז... ואז... כן, אני אחזור לשם ואני אחזור אליך. חזרתי. אוי, מה זה? אוי! מה זה, איזה חרב? אוי, איזה חרב חזקה! זה לא... זה שלי? נכון, זה שלי, הוא לקח לי אותה מפה. טוב, בקיצר, רק הרגע הגעתי. כן, ניסו להרוג אותי בדרך. נשתמש בה עד שהיא תישבר. מה זה? ג'ן. זה ככה, וככה, ככה, ככה, ככה. זהו נראה לי. איפה הנעליים שלי? בטח נשברו. בוא נחפור כאן. אז נמשיך. היה כאן מוב, היה כאן ספאונר? בוא נראה. יש כאן ספאונר. נעשה, נעשה מור, איפה הלפידים שלי? באמת, הלפידים, תעשו את העבודה. טוב, נשבר. איפה זה? זאת הייתה חרב חזקה, והיא עשתה את העבודה, כמו שאומרים. לא, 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 אף פעם קריפר. וואו! זה נקרא כאן הכל. אוי, אני רעב, שיט. לא, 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 לא. יש את הגוספיידר? לא, לא. דמי. תעלה לכם, תעלו, תעלו, תעלו. תעלו, אני שומע מלא זומבים. איפה הם?
אתה מסתכל עליי. איפה החץ בקשת שלי? בוא בוא בוא, אני מחכה לך. בוא בוא בוא, עמד לך לפה. שמה סליים. כמה איירון, יו. זומבי וילג'ר, בוא, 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 בוא. לא, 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 ככה לא מתנהגים. אני לא יודע מתי לסיים את הפרק. זה היה לאוויר. אני אמרתי זה. כן, אני אבדוק כמה זמן ואני אחזור. שנייה, לא עכשיו. אני חושב שיש עכשיו אולי איזה... בערך... לא, לא, אני לא אגיד. כך תגידו לי, מטומטם, זה לא... זה לא... זה לא הזמן הזה. מה אני אוציא? יאללה גרבל, תביא את זה. אוקיי, אז מה אני אדבר בינתיים? מה לדבר? איזה נושא נפתח עכשיו? אולי נדבר טיפה על העיצובים שלי? מה אני יודע? טוב, נדבר על העיצובים שלי. אז כן, כמו שאתם יודעים, אני מעצב. לא למדתי את זה אף פעם, לעצב. אני התעניינתי בזה וקצת התחלתי להתאמן בזה, ומה שאני הגעתי להיום זה מה שהגעתי. כן, אני עושה את זה בשביל הכיף, לא רק בשביל הכיף, גם בשביל פרנוס. אני אחשוב על זה גם אולי בעתיד. כן, אולי. אז מי שרוצה עיצוב שידבר איתי, אני מוכר וזה. ובקרוב יהיה הגרלה, אבל אתם לא כתבתם שאתם רוצים, אז לא נראה לי שיהיה הגרלה. אני אתן לכם גם בסרטון הזה להגיב. אם יותר מ-10 ילדים כותבים שהם רוצים, אז בסדר. אני אזרום איתכם. אז נראה לי זהו. ואם אתם רוצים לשאול שאלות פרטיות עלינו, בכל אין שאלות, בין כמה אתה וכל זה, בסדר, תשאלו, אנחנו נענה לכם. ואנחנו מתכננים גם משהו למאה הסאבים שלנו, אם יהיה לנו בכלל. שנייה, איך אני יוצא מפה? כן, אז אנחנו מתכננים למאה הסאבים. כן. יש לנו משהו טוב להראות לכם במאה הסאבים. אני ורוי עשינו במיוחד. של רוי, רעיון של רוי. אבל אני בניתי אותו. אז אני אבדוק כמה אני מצלם ואני אחזור. שנייה. אז גיליתי שאני מצלם 20 דקות ככה, לא, יותר אפילו. כן, יותר. אז תראו, מה קרה? אני מסתכל כמה זמן אני מצלם, פתאום באים לכאן שתי קריפרים מפוצצים, וזה מה שקרה. כמעט נפלתי גם. אז אני אחקור
יודעים מה, אני צריך לעצור עכשיו את הסרטון, אבל אני אחקור טיפה את המערה, אם אני אמצא משהו מיוחד, אני אחזור. השנייה, אני חוזר. חזרתי, לא מצאתי כלום. אני אפרד ממכם עכשיו, כי לא מצאתי כלום. מי שאוהב את הפרק, שייתן לייק. מי שרוצה להתעדכן, עוד להמשיך להתעדכן בערוץ, שייתן סאב. ומי שרוצה לכתוב לנו משהו על הסרטון, או להגיד לנו משהו, אז שיכתוב בקומנט, שייתן קומנט. וגם שייתן לייק, גם פייסבוק, תנו לנו לייק בפייסבוק, אנחנו רוצים להעלות את הלייקים בפייסבוק, אז תנו גם לייק בפייסבוק, ויאללה ביי.